שלום חברים, היום נראה לגו מרוול, סדרות, משימות, סדרה אחת, פרק אחד. עכשיו אני מראה לכם את כל האנשים פה, ומראה לכם. קודם כל זה 5 איירמנים, יש הרבה. זה אלק, ספיידרמן. את מי שאני לא אומר, אני פשוט לא מכיר את השם שלו, ואני מצטער שיש פה 4 שלא עשיתי, אז מי שרוצה, אז שישלח לי איך לעשות אותם בדואר. קפטן אמריקה, איש הגומי, אוקיי, האלמנה שחורה, וולברין, איש האש, תור, ואת כל השאר אני לא מכיר. אם יש פה אנשים שאני לא מכיר, אני מצטער מראש. עכשיו אני אראה לכם כמה אנשים. מי שרוצה שאני אראה עוד, שגם יגיד לי. זה איש הנמלה. ומי שלא מכיר, זה רד סקל, האויב של קפטן אמריקה. אני חושב שזהו. נתראה בסרטון הבא. ביי.